יאללה. יאללה, שאלה ראשונה. ליאור, אפשר בבקשה לשמוע סיכום שלך על השבוע? כן, מסכמים שבוע, אין מחר משחק. אני חושב שהשנה, כפי שציפינו, היו שלושה משחקים צמודים. ביום הראשון הצלחנו לנצח, ביום השני הפסדנו על נקודה לפה, נקודה לשם. היום כבר שחקנו עם הגב לקיר, באיזשהו שלב הבנו שהאפשרות שלנו לעלות די עבודה. אני בגדול מבסוט ממה שראינו השבוע, כי א', נשארנו, וזאת הייתה המטרה המרכזית, אחת מהמרכזיות, ואני חושב שגם השנה שיחקנו טניס יותר טוב, למרות שהפסדנו שני טייס. ואני חושב שהנבחרת הזאת מתגבשת תוך כדי תנועה שנה שלישית שהנבחרת הצעירה, סו-קולד, שכבר לא כך צעירה, תודה, שלום, מתגבשת ומעצבת את עצמה כנבחרת, ואני בטוח ששנה הבאה הנבחרת הזאת תהיה עוד יותר טובה. איך את מסכמת, איך את רואה את סך הכל ההופעה כאן הפעם? של אירס? גם שלך. אני חושבת שבסך הכל, כמו שליאור אמר, לנו שלושה מפגשים די קשים. אני מבחינתי, המפגש הראשון קצת הוציא ממני יותר מדי. שיחקתי 6 שעות עם הבדל של 0.5 שעה. ולי קצת קשה להירדם גם בלילות אחרי משחקים, אחרי משחקי ערב, אז כל פעם זה היה רק לנסות להתאושש. ואת האמת שנגד שלושת השחקנים ששיחקתי, שיחקו ממש טוב נגדי. בסך הכל אני מרגישה טוב, קצת עייפה פיזית, אבל יש לי עוד שנה ארוכה, כמו שאמרתי מקודם, ואני מקווה להיות הכי טובה שאני יכולה. נתתי את המקסימום, ואמרתי את זה גם אתמול, וזה מה שאפשר לבקש, ואני חושבת שכל אחת מאיתנו נתנה את המקסימום. מי שכן שיחקה ומי שלא שיחקה, וגם ליאור ותומר כנבחרת עשינו הכי טוב שיכולנו, וזהו, זה מה שאפשר לבקש מספורטאים, אני חושבת. מבחינת תוצאות, אין תחושה שאולי אפשר היה לעשות קצת יותר, בכל זאת היום האחרון, והנבחרת אפילו לא במשחקי הדירוג, לא לגמרי... אנחנו לא במשחקי הדירוג בגלל שאין לנו נגד מי לשחק, זה לא בדיוק אשמתנו, אבל לפחות אנחנו גם לא במשחק ירידה. שכמו שליאור אמר, זו הייתה המטרה המרכזית. ואני חושבת שגם ליאור אמר את זה מקודם בטלוויזיה, אנחנו במקום שאנחנו נמצאים בגלל שזה מה שמגיע לנו. כמו שאני תמיד אומרת, הדירוג שלי זה איפה שאני נמצאת בגלל איך שאני משחקת. זה הכל הולך אחד לאחד. אנחנו כנראה לא נבחרת מספיק טובה בשביל לעלות, וצריך להתמודד עם המציאות. וזהו, ולנסות לעשות הכי טוב בשנה הבאה. שחר, אני רוצה לשאול על השיטה של הבית האזורי. כן, אני לא אוהבת אותה. התייחסת אליה קודם, זה גם שוחק פיזית, מנטלית, גם מאוד מאוד קשה לעלות, להפיל לפלייאוף מתוך שיטה כזאת, בניגוד לשיטה בגברים. אבל מצד שני, אם מסתכלים על זה מבחינה של קהל, של טניס, הוא מקבל פה סוג של חגיגה, סוג של מיני טורניר שהוא לא יכול לקבל אם זה משחקים רגילים, אז... מה את חושבת על כל השאלות? כן, אני חושבת שמה שאמרת מבחינת הקהל, שבשבילם לראות כל כך הרבה שחקניות בטופ העולמי, זה בטופ 100, שנה שעברה היה לך ראשונה בעולם, היה לך שתי שחקניות בטופ 10, אולי גם אזרינקה הייתה, אני אפילו לא זוכרת. ואת 11. אבל הייתי 11, נכון. אז בסך הכל זה הרבה מאוד טניס טוב לראות, אבל זה מאוד מאוד קשה. לי זה מאוד קשה, וגם יוליה פעם שיחקה את כל המשחקים לשחק יום אחרי יום. אם אתה מסתכל על נבחרת אנגליה, אז אף אחת מהשחקניות ששיחקו יחידים לא שיחקו גם זוגות. אז זה קצת יותר קל, וגם, אתה יודע, זה מתחלק בין כולן. אבל לא אנחנו בוחות השיטה, וצריך להתמודד עם זה, ואתה יודע, אין בדיוק תירוצים, זה מה שיש, וצריך לעשות את הכי טוב שאפשר. אפשר שאלה את יוליה? יוליה, כדי שנבחרת תתקדם, ברור שגם מספר 2 צריכה להתקדם. צריך יותר מטניסית אחת טובה לנבחרת. את מרגישה שהשנה הזאת, אנחנו בתחילת השנה, תוכלי לעשות איזשהו זינוק שביחד הנבחרת תביא תוצאות יותר טובות?
כן, אני מקווה שהשנה אני אצליח להתקדם בדיוק ולהתקרב יותר למאייה. בסך הכל כן ניצחתי משחק אחד והיה לי קצת פחות טוב במשחקים האחרים, אבל אני אתן את המקסימום וזה מה שאני יכולה לעשות. וכן, אני מקווה שהשנה אני אתקדם בדיוק שזה ייתן לי פוש. המשחקים פה. מבחינת ההופעה בטורניר, את מרגישה שמיצית את עצמך, עשית כל מה שיכול? היה לי עליות וירידות, וזה כל מה שיכולתי לעשות, גם ביום ראשון, גם אתמול. יפה, תראי לי מה זה. גם ביום ראשון וגם אתמול, וגם היום. וכן, אתה יודע, זה טניס, יום הולך, יום פחות, וצריך לעשות את המקסימום בכל יום, בכל יום נתון. שחר, שאלה קצת יותר אישית, פשוט לא בעניין של הפדקאפ, לא בעניין של הפדקאפ. היה איזשהו רעיון עם ירמילה גדיסובה בעיתונות האוסטרלית, והיא אמרה שם שיש נגדה ביקורת מתמידה, למרות שהיא שחקנית שהוכיחה את עצמה בסבב, ושכאילו, זאת אומרת, הגיעה ל-27 בעולם, והיא זכתה בטורנירים, והיא עדיין ממשיכה לקבל ביקורת, ושהביקורת משפיעה עליה לפעמים עד כדי כך שהיא תוך כדי משחק מפקפקת בחבטות שלך. עכשיו, גם את שחקנית שהוכיחה את עצמה ושחקנית בתארים ורבע גמר בגרנד סלאם, ועדיין יש מולך ביקורת גם על חילופי מאמנים וגם על שיטות משחק כאלה ואחרות. השאלה שלי, איך את מתמודדת עם הביקורת הזאת? שאלה טובה. מנסה להיות חסינה כמה שאפשר, זה לא קל, והיו לי תקופות בקריירה כבר, אני לא זוכרת את השנים, אבל שזה כן פגע בי. ולפעמים זה כן מחלחל בראש, דברים כאלה. אני מנסה כמה שפחות לקרוא. אני בכלל לא קוראת, בוא נגיד. פעם לא הייתי אומרת שאני לא קוראת טוקבקים, עכשיו אני לא קוראת כתבות גם. אבל אתה יודע, זה חלק גם מקריירה של ספורטאי שבצמרת של כל ספורט, כלשהו, ושאנחנו כל שבוע משחקים וכל שבוע נמצאים בכתרות. ואני חושבת שביקורת היא לגיטימית. אני לא מצפה שיעדפו אותי בצמר גפן ורק יגידו כמה אני טובה. מן הסתם צריך גם לתת ביקורות, ואני מקבלת את זה. אני צריכה כמה שיותר להתרכז במה שאני עושה ובמטרות שלי, וזהו, לנסות לשכוח מהדברים שמדברים מסביב, כי זה לא אני. אני זאתי שצריכה לעשות את העבודה על המגרש, ומי שמדבר מבחוץ זה העבודה שלו. מה המשימות הקרובות שלך? אני נוסעת ביום ראשון לפריז, ואז לדוחה ולדובאי. זהו, שלוש תחרויות, אחרי זה יש לי גם את הסבב בארצות הברית, כמו כל שנה. שחר, אם היה... סליחה. אם היה מתאפשר שהטורניר הזה יתקיים שוב פה בשנה הבאה, אם היית רוצה שזה יתקיים פה, סך הכל, בכל זאת יש יותר לחץ על נבחרת ישראל, בגלל שזה בבית ויש ציפיות יותר גבוהות. אני לא אגיד לך שהייתי מתה שזה יקרה בארץ. תמיד אנחנו צוחקים על זה שאני משחקת טוב כשאני עם הגב לקיר, אבל כמו שבדובאי או באופלנד וכל המקומות האלה. אבל כמובן שזה גם כיף, ולראות את כולם מעודדים וכל התמיכה והמסביב. אני חושבת שהשנה הייתי הרבה יותר מוכנה משנה שעברה, ואני משערת שכל שנה שאם זה יקרה בארץ אז אני אהיה יותר ויותר מוכנה. ואני באמת, אני חושבת שמרימים פה בכלל טורניר מדהים. אני חושבת שלא ראינו כאלה דברים בארץ מכל איזשהו תחום של ספורט, כל כך הרבה ספורטאיות ברמה הכי גבוהה בעולם, וצריך להגיד תודה גם לעיריית אלעד וגם לאיגוד הטניס ולכל מי שמעורב בכל האיבנט הזה. מבחינת פציעה ראינו שהיא תוששת בכל זאת, למרות הכל, כי הייתה תחושה שאולי לא תרצי לחזור, ו... היום? עשית את כל המאמץ, כן, והצלחת לחזור. כן, את האמת שאני לא יודעת, הרגשתי איזה משהו ברגל שלא בדיוק יכולתי לדרוך עליו, אבל אחרי זה שתמיר הפיזיותרפיסט טיפל בי, אז לא הרגשתי כלום והייתי בסדר, וזה מה שחשוב. טוב, אני אשמח מאוד אם את מה שאני אגיד עכשיו כן תכניסו לכל אחד לאמצעי התקשורת שלו. אני אישית רוצה להודות גם לאנשים שעושים את העבודה מאחורי הקלעים. וראשון זה תומר דנק המאמן, שיושב כאן בשולחן. תמיר חן, פיזיותרפיסט שעבד מאוד מאוד קשה במהלך השבוע הזה. ונועם מצחקי, שהיה איתנו לאורך כל הדרך ותמך. אורן ברנור, שהיה איתנו בתחילת השבוע. אני חושב שהגדולה של הנבחרת הזאת היא בין היתר
בביחד של השחקניות עם הצוות.